איך אני יכול לחזור על כל השם? באופן כללי, אני אמצא את העניין בזה שאני אגיד אנחנו פה, לא אתם. אתם עובדים קבועים, מקובעים, ואף אחד לא רוצה להזיז אתכם. יכול להיות שיבואו אליכם בדרישות לתת יותר, אבל אנחנו גם נעשה כמיטב יכולתנו שתקבלו יותר, תקבלו את מה שאתם ראויים לו. למה אני אומר הרבה זמן? מי שיודע לתת צריך לדעת לקבל, ומי שיודע לקבל צריך לדעת לתת. וזה עובד אחד מול השני, ואנחנו נעשה את זה. אבל לא יהיה פה סנטימנטים. יש לי תמיכה מסיבית של אריאל יעקבי ואבי ניסנקורן, והם ואנחנו באים להיות ועד העובדים של אלה שעובדים, לא של אלה שבאים לעבודה, של אלה שעובדים. ומי שבא לעבודה ולא יספק את הסחורה לא יהיה. ואני בא כוועד ואף אחד לא יטיף לי. הייתי שם 22 שנה, ואני אדאג שכל אחד יקבל את התנאים שהוא זכאי לו ואת השכר שהוא מגיע לו, ואני אעשה את זה. אני אלחם כמיטב יכולתי, אבל אני אבוא בדרישות מאנשים שיבואו ויתנו עבודה. למה אנחנו לקחנו לנו ייעוד בחיים. היה לי בתעשייה האווירית משנה למזכיר הארגון, והוא היה חרדי. הוא חרדי, מה זה היה? והיה לי איתו הסדר. הוא קם בבוקר בנץ להתפלל, ואני קם בבוקר בנץ לעשות מצוות. אני לא יודע מה יותר חשוב, הוא להתפלל ואני לעשות מצוות. אתם השותפים שלי לממש את המצוות. שכולנו נצליח בעבודה, יש לנו עבודת קודש, נעשה אותה. אני מקווה שיהיה לנו הרבה זמן לעשות אותה, אבל גם אם יהיה לנו זמן קצר, שבסיומו של תקופה נוכל לעשות רשימה עצומה של דברים שלצערי צריך לעשות אותם, ולשמחתי הצלחנו לעשות אותם. תודה רבה לכם על ההקשבה.